Thank you. Wow. This is where you keep all the precious. Yeah. Oh, wow. ברוך הבא למעשה הורג, גלריה וסטודיו להריגה בעיר הקודש ירושלים. שמי יוסף, אני מנהל את הגלריה והסטודיו פה. מה שאנחנו עושים, אנחנו מתמקדים בהריגת הליטות ומוצרי יודאיקה. Feels royal. Brother, are you ready for waiting, brother? I'm ready.